חברים וחברות יקרים, אם אתם צופים בסרטון הזה, כנראה אתם מהמעגל הקרוב ביותר אליי. ואני רוצה לתת לכם מתנה. כנראה שאתם מטופלים, תלמידים או עוקבים אדוקים, וזה מגיע לכם. קודם כל אני רוצה להגיד לכם שאני אוהב אתכם, תודה על זה שאתם חלק מהקהילה, ולעדכן אתכם חגיגית שהקורס הדיגיטלי סוף סוף יוצא לדרך. דרך אגב, זה רון לוגסי, בזכותו יש לכם את הזכות ליהנות מזה באונליין. כמו שאתם יודעים, אני טכנופוב, כנראה זה לא היה קורה לעולם אם לא הוא. אז תודה לרון ותודה לכם. בקורס אתם הולכים ליהנות מחוויה יוצא דופן. קורס דיגיטלי זה קצת בסה להגיד, כי זה תמיד נותן לנו קונוטציה של איזה משהו שאנחנו הולכים להסתכל עליו במשך שבוע, לזרוק אותו ולא לעשות איתו שום דבר, והאמת שזה שונה שנות אור ממה שקורה פה. זה תהליך טרנספורמציה מטורף שהכנתי לכם, שהולך לשנות אתכם ובהתאם את המציאות שבה אתם חיים. הוא מורכב מתרגילים פרקטיים, שינוי אורח חיים והטמעה בחיי היום-יום. כי כמו שאני תמיד אומר, טכניקות זה דבר זול. אם אתם יכולים לעשות משהו כבר עכשיו, כנראה שהוא לא כזה מטורף. ומה שאנחנו הולכים לעשות פה זה להעביר אתכם טרנספורמציה. בן אדם רגיל לא מסוגל לעשות עבודה אנרגטית. המיינד שלו לא מספיק מפותח, הוא לא מספיק נוכח, הגוף שלו לא מספיק פתוח ואין לו מספיק אנרגיה. ואנחנו הולכים לשנות את זה בקורס הזה. זה קורס אנרגיה רמה 1, אבל הוא הקורס החשוב ביותר, מכיוון שהוא בונה את הבסיס להכל. קחו את הקורס הזה. זה במחיר השקה, במיוחד בשבילכם, כדי שתוכלו ליהנות ממנו, כי מגיע לכם. כנראה שאתם אצלי בקבוצות והבטחתי לכם תרגילים, כנראה שאתם מטופלים שלי והבטחתי לכם שאשלח לכם תוכן, ולא עשיתי את זה עד היום, ועכשיו אתם הולכים לקבל את זה בצורה הטובה ביותר. אז שיהיה לנו בהצלחה. זה לא סרטון מחירה, כי אתם כבר יודעים שאתם רוצים את זה, זה במיוחד בשבילכם. לאחר מכן המחירים יעלו. אני לא יודע לכמה, כי רון יודע. כמו שאתם רואים, רעש. בונים פה, רק בונים ובונים. בכל אופן חברים, קחו את הקורס, תהנו ממנו. אני יכול להגיד לכם בלב שלם שזה קורס מטורף. תסתכלו על הכל, בין אם זה הסרטונים, בין אם זה הנספחים, כל דבר ששמתי שם חשוב. אין חפירות, רק פרקטיקה. תתחילו, בהמשך יהיה סדנאות, נטמיע את זה ביחד. שיהיה לנו בהצלחה, אוהב אתכם, מגיע לכם, בהצלחה לכולנו.